אחי בליבי הוציאני מתוך ההפכה ברוח נכון חדש בקרבי בחג והסלע בסתר המדרגה אריני את מראייך השמיעיני את קולך כי קולך ומראייך נבד מי שברך עמותנו שרה אחר רבקה ולאה הוא יברך את הילדה נעימה ויקרא שמה בישראל עומר בסימן טוב שהקדוש ברוך הוא יבטל מעליה כל גזרות קשות ורעות יהיה לה בסימן טוב בהצלחה ותזכה לחופתה בעזרת השם לחיי אבי ואמא והקדוש ברוך הוא יזכה אותם בבנים זכרים זרח שקיימה וכן יהי רצון ונאמר אמן. סימן